בפעם השנייה, בתוך חודש, נזרק רימון לעבר ביתו של בעלי הפועל תל אביב בכדורגל אלי טביב. המשטרה חוקרת מי עומד מאחורי המעשה, אבל טביב עצמו משוכנע שמדובר באוהדי הקבוצה שמנהלים נגדו מאבק ורוצים שיעזור. דיווח של כתבנו בן מיטלמן. בזמן שאלי טביב, הבעלים של הפועל תל אביב, נמצא בביתו במיימי, נזרק הבוקר רימון נוסף לעבר ביתו בצפון תל אביב. בבית שהו אשתו מעצבת האופנה והשחקנית לשעבר דנה אשכנזי והילדה בת 4. תחושה לא נעימה. נסערת מאוד מהסיבה שיש לי כאן ילדה בבית ובעלי לא בארץ, כמו שיודעים. אוהדי הפועל תל אביב מנהלים כבר כמה שבועות מאבק כנגד אלי טביב בגלל דרך ניהול המועדון ומנסים לגרום לו לעזוב את הקבוצה. הם ערכו הפגנות תחת הכותרת "איטי גו הו". לכן הבעלים מאשים אותם בזריקת הרימון. בהודעה מטעמו של אלי טביב נמסר, זהו יום שבו כל אוהד צריך להתבייש. זאת בושה גדולה למועדון, לאוהדים ולכדורגל הישראלי. אלו אינם ערכי הפועל תל אביב, אלו אינם הערכים שעליהם גדלו אוהדי המועדון, ועבריינות ופגיעה במשפחה אינה מקובלת בשום צורה. תתעוררו. הם מוחים נגד כל ההתנהלות של בעלי, ואני חושבת שזה לגיטימי, מדינה דמוקרטית. ואני חושבת שהם הלכו צעד אחד יותר מדי, חצו קו אדום, וידם עוד נטויה. והכתובת היא על הקיר, זאת אומרת, שלא יקרו דברים שאחרי זה יגידו, לא ידענו. אלא שלא כולם משוכנעים שאוהדי כדורגל הם שעומדים מאחורי המעשה. האוהדים לא פוסלים שישנם גורמים אחרים שמנסים לפגוע בטביב, שלא עבר פלילי. אני חושב שנחצה פה קו אדום, והניסיון של טביב להאשים את אוהדי הקבוצה, להאשים ציבור שלם במעשה פלילי עוד לפני שהמשטרה לקחה ראיה ראשונה מהזירה, היא דבר שלא יעשה. אני לא חושב שמדובר באוהדי הפועל תל אביב, אנחנו ניהלנו מאבק דמוקרטי וצודק ולגיטימי, ואנחנו נמשיך לנהל מאבק דמוקרטי וצודק עד שנדאג שטביב לא יהיה בקבוצה. איך שלא נסובב את זה, זריקת רימון לעבר ביתו של בעלי קבוצת כדורגל בכירה כל כך הוא עוד אירוע שמעיד על מצבו של הענף. טביב קורא לאוהדים להתבייש, הם טוענים שהוא איבד את הבושה, אך הבושה האמיתית היא על חשבון הכדורגל הישראלי. אירופה